כדור חוזר יפה מאוד שם מעל הידיים של גוטפריד. עכשיו קטש הולך למתפרצת ועושה את הנקודות. יופי, עודד קטש. כל כך הרבה כישרון יש בבחור הזה. 4-3 לזכותה של מכבי תל אביב, 2 לשנות לעודד קטש. בהחלט, קטש מנהל את המשחק בתבונה. ברצלונה 14-11, 3 נקודות הפרש לזכות הקבוצה הספרדית. מכבי צריכה לייצר הגנה אגרסיבית ולחטוף כמה כדורים, אבל איבדה אותם מן העבר השני. כן, והיא לא צריכה את הכניסות הבלתי אחראיות, האלה של קטש שיצרו שתי הזדמנויות מיותרות לספרדים. אולי ג'אמצ'י ידע. דורון ג'אמצ'י, בשעה טובה, של 3 ראשון של מכבי תל אביב. וראשון של ג'אמצ'י מזה תקופה ארוכה. ועכשיו חטיפה נפלאה של קטש. של הנפלד, סליחה, כן. נדב הנפלד, עכשיו קטש. וג'אמצ'י עכשיו מחכה בסבלנות. הוא הרגיש שאין לו את הזריקה משם, שוויון 14. עכשיו צ'מברס מקבל. איזה יופי, איזה יופי. צ'ורצ'יץ' תמיד במקום, והבנה בינו לבין צ'מברס, פשוט לדוגמה. שילוב בקטלני, 8 כבר לצ'ורצ'יץ' בשלב מוקדם מאוד במשחק, 13 דקות 20 לסיום משחק בהמשך. הנה ההחטאה הראשונה שלהם, כדור של דורון ג'אמצ'י אל תום צ'מברס. לא מרוכז. דון גוטפרי, כדור חוזר של מכבי תל אביב. קטש לוקח את הכדור הזה. מכבי לא מצליחה גם במשחק הזה כמעט לייצר מתפרצות, אבל ג'אמצ'י מייצר סל 3 שלישי ברציפות, ומכבי רצה ל-24-18. דורון ג'אמצ'י 11 נקודות. עם 11 נקודות. 33 כבר 2 מטרים ו5, עבר הרבה פציעות בקריירה שלו. מוטי דניאל עם הכדור עכשיו. צ'ורצ'יץ' שוב רחוק מדי מן הסד. מוטי דניאל, שטיינאוור מבקש ומקבל. איזה מין זריקה לא טובה שלו, אבל ג'אמצ'י מתקן ועושה נקודות. כדור חוזר ונקודות לג'אמצ'י בהתקפה. 13 נקודות. הוא מגיע. עכשיו מכבי גם תתקשה לשמור אגרסיבית עם כמות העבירות. אין פה שחקן במכבי שאין לו עבירות על הלוח. כן, ולמכבי אין שחקנים כמו ג'וניאנט לבזבז, נאמר כך. אם תהיה, יכול להיות שיצטרכו לקרוא לשחקנים כאלה בהמשך, אם לא תהיה ברירה. אוקיי, ברד ליף. מכבי מצליחה להציג מספק שטיינאוור במקומו. גם צ'מברס עכשיו על המגרש. הגדולה היא שגם השחקנים של ברצלונה הבינו שאין שום איום מצ'מברס במשחק ההתקפה. הנה, הוא שחק עבירת תוקף, יפה מאוד. הוא משחק משחק הגנה מעולה, גם זה תורם לקבוצה, מלהיב את הקבוצה. ועכשיו דבר שאני פשוט לא מבין, עכשיו הוא עומד להחזיר את צ'ורצ'יץ'. כן, קרנישובס, עבירה שנייה, הוא מחזיר את צ'ורצ'יץ' למשחק ההתקפה, הוא עושה מין תרגילי כדוריד כאלה. כן, אני חושב שהוא נוטל סיכונים מיותרים, ואני מקווה שזה ישתלם, אבל בהחלט הימור לא מוצלח מבחינתי. עוד בעיה שברד ליף מתקשה מאוד בכדרור, אתה ראית שהיה קרוב מאוד לאיבוד כדור עכשיו. הוא לא רכז טבעי, ורואים את זה מיד בכל כדרור שלו. הנה צ'ורצ'יץ' בהתקפה, כפי שאמרנו. יפה מאוד. עכשיו צריך להוריד אותו, כדי שלא יסתבך בהגנה בעבירות נוספות. שוב צ'מברס האיש הצליח להכניס לכדור, כן. יש למכבי במחצית הראשונה 16 לעומת כמה? 2, 4, 6, 8 של זה הצד הכמותי, הצד האיכותי ש8 מהן היו מיותרות. ו3 להנפלד, 3 לצ'ורצ'יץ', וזה משמעותי מאוד, מאוד. עכשיו צ'מברס, יפה מאוד להנפלד, ג'אמצ'י ל3, והכדור הזה הולך פנימה, ג'אמצ'י מתחיל טוב את המחצית השנייה, וזה יכול קצת להעיר את השחקנים בצהוב. והנה איבוד כדור של ברצלונה בחצי, הכדור של מכבי תל אביב 46-45. את זה מהשחקנים שלו והוא צודק. הוא רוצה שישחקו לפי התוכנית שלו. קטש, עכשיו דורון ג'אמצ'י, ודורון הולך פנימה, לא, שחרר לצ'מברס. עכשיו צ'מברס. גם לא. כן, כדורים של צ'מברס פשוט לא הולכים פנימה. וזה עולה בשתי נקודות בצד השני, אולי לא. כן. כן, קרנישובס הוא פשוט האיום היחידי על מכבי תל אביב במשחק. הצליח לארגן את המשחק היום מאותו רגע שיצא במחצית הראשונה. נראה לי שצריך להיות מאוד יצירתי, לדחוף את החילופים האלה בצורה אגרסיבית, למצוא את השחקן עם היד החמה, למצוא את השחקן שהוא שומר טוב ומוכן לקחת צ'אנסות של עבירות, כי הרכב השמרני הזה פשוט לא מביא תוצאות. נראה עכשיו את נדב. נדב לומד לאט לאט שהחבירות שלו הן יעילות מאוד מאוד. ראינו את זה בכל המשחקים כמעט עד עכשיו. קרנישובס. אפשר היה לשלוק עבירת תוקף נגדו. ממש לא בכושר, עושה שגיאה אחרי שגיאה אחרי שגיאה, וזה הרגע למכבי לברוח ולהכות אותם כאן באולם הביתי. סוף סוף מוטי דניאל מצליח לעשות סל, יש לו 4 נקודות.
15 דקות או משהו כזה. 64-62 לזכותה של מכבי. הקהל מתעורר לתחייה, גם הקהל משחק תפקיד חשוב מאוד במשחק. מכבי כרגע על הספסל עד סוף המשחק, יצטרכו לאלתר משהו, אולי הנפל בנשק העיקרי עכשיו. 15 נקודות לבחור המוכשר הזה. 3 דקות 30, שוויון 79, כדור של דיאז. 83, כן. לאכול 30 שניות ולשים את הכדור בסל. לחתן טוב, השאלה איך עושים אותו עכשיו, אבל האיש שלוחץ על קטש הוא דיאז. אם הייתי יודע, הייתי עולה בעצמי למגרש, זה לא סביר, אבל גם קטש יודע, אני מקווה מה שהוא צריך לעשות, והנה... יש סל גדול לקטש, פשוט גדול. 40 שניות. 87, 83, עוד 40 שניות, קרנישובס. לא לעשות שטויות עכשיו. הנה ההזדמנות של מכבי, והנה אני... 2 מ-4 מן הקו. הנה מונטרו. יש חטיפה. כן, וג'אמצ'י עוד יוסיף עוד 2. ג'אמצ'י יגיע ל-18, ומכבי תנצח, ואפילו בהפרש יפה, 94-85. 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. וכולם יכולים להתחבק, וכולם יכולים לשמוח. 3 אנשים, מוטי דניאל, נדב הנפלד, עודד קטש, הם האנשים שניצחו, כמובן צ'ורצ'יץ' בדקות שהוא שיחק, הם האנשים שניצחו את ברצלונה. ותגיד מה שתגיד, מכבי לא מרשימה ולא נראית מי יודע מה, אבל כשאתה מסתכל על השורה התחתונה, היא מסיימת את 4 המשחקים הראשונים בדיוק כמו שרצתה. 3 ניצחונות בית והפסד צפוי במדריד, ניצחון יפה מאוד, 94-85 על ברצלונה.